סוחים דף מ"ג שורה תשיעית מלמעלה בנקודותיים. זה הכלל, כלשהו ממין דגן. כך למדנו במשנה. אז מה אמרנו? כלשהו ממין דגן, הרי זה עובר בפסח. הוא עובר עליו ולאו. הרי אלו בזרה ואין בהם כרת. תניא אמר רבי ישוע, ומאחר, מרוויחים מאחר, ששנינו כלשהו מין דגן, הרי זה עובר בפסח. למה מנו חכמים את אלו? למה היו צריכים למנות בפרטיות את כל שבעת הדברים קודם? תגיד, כלל. אומר רבי ישוע, כדי שיהיה רגיל בהן ובשמותיהן, כדי שישאר חקוק לכל אחד בראש, שקוטח הבבלי, שלכאורה המודי, וכל אחד מהדברים האלה יש בהם חמץ. מה הדוגמה לזה? כי אולי ההוא בר מהרובה, היה אחד מארץ ישראל, יקלה לבובל, מזדמן לבובל, והיה לו בשר, הווה ביסרה בעדי. אמר לו, קריבו לי מסיכלתה, תביאו לי איזה משהו לטבל בו את הבשר שלי. שומה דקו אמרי, קריבו לי קוטח. הוא שמע מישהו אומר שם, תביאו לו קוטח. כיוון לשומה קוטח פירי, שהוא כבר ידע ברור שקוטח זה דבר עם חלב. אז כך צריך לדעת שקוטח זה דבר עם חמץ. טוב, הרי אילו באזור מן תנה דחמץ דגן גמור על ידי תערובת ונוק שבעיני בלב. התנה שלנו סובר שדגן שהוא מעורב, או לחילו יותר גרוע, דגן שהוא נוקשה, שהוא לא ראוי לאכילה, עוברים עליהם בלב. אומר רב יהודה, אומר רב רב מאירי דתנגיה, שעור יישרף. מה זה נקרא יישרף? אוסור בענוי. ונותנו לכלבו. מיד זה סתירה, משמע שמותר בענוי. והאוכלו בארבועים. הוקו פקשת, צריך ביור. אמרת בהתחלה שעור יישרף על מאסור בענוי. ומיד אחר כך עוד ארטוני ונותנו לפלי כלבו על ממותר בענוי. מה פשט? אומרת הגמרא, אוכי קומה. שעור יישרף, מה הכוונה? דרב מאיר לרב מאיר, דרב יהודה לרב יהודה. מה הכוונה? לכמון נחלקו רב מאיר ורב יהודה. רב מאיר אומר, מה הסימן של דבר שמתחיל להחמיץ, שהוא נקרא שעור, שהחשיפו פניו, שהפנים של האיסה מתחילים להחשיף, להלבין. רב יהודה אומר לו, מתי שמתחיל להיות צדק, שהתחיל לסדק דקים קטנים, דקים כאלה כמו קרני חגבים. השלב של רב יהודה זה קורה אחר כך. לפי רב יהודה, לפני שהתחילו סדקים, זה עוד לא נחשב שהתחיל להחמיץ, זה אפילו לא שעור. זאת אומרת, דרב מאיר לרב מאיר, הכסיפו פניו, זה כבר צריך שריפה לדעת רב מאיר. לרב יהודה לא. דרב יהודה לרב יהודה, כשיש כבר סימן סדקים כקרני חגבים, זה חייב שריפה. דין השני, ונותנו לפני כלבו, מה זה? לרב מאיר לרב יהודו. לפי רב יהודו, שהוא סובר שזה מתחיל להיות צהור רק כשיש דקים כקרני חגבים, אם רק הכסיפו פניה, מדורייתא זה מותר באכילה. זה בכלל לא חמץ. דרבונון, הוא אומר, אל תאכל, רק תאכיל את הכלב. בענוי זה מותר, לאכול בפועל לא. והאוכלו, מי שבכל אופן כן יאכל את זה לדעתו של רב מיודה, לא עובר שום איסור, רק דרבונו. אבל לדעתו של רב מי בארבועים לוקה מרקות, קראת אין לו. למה קראת אין לו? כי כיוון שזה אין לזה טעם, זה לא ראוי לאכילה, זה חמץ נוקשה, אבל מרקות יש. אסן לרב מי, שמין ללי לרב מי נוקשה בעיני בלב, וכל שכן חמץ דגן גמור על ידי תערובת. זאת אומרת, רב יהודה בשם רב סובר שאם מצינו שרב מאיר מחייב על חומץ נוקשה שהוא אין לו טעם, שהוא לא ראוי להכיל, מחייב בלב, כל שכן שחמץ של תערובת הוא מחייב בלב, כי זה יותר חמור מחומץ נוקשה. רב נחמן אומר, רבי אלעזרי דתניה, על חמץ דגן גמור אנוש כרת. חלם אוכל חמץ חייב כרת. על עירובו, אם הוא אוכל אותו מעורב במשהו אחר בלב,
דברי רבי אליעזר. החכמים אומרים, על חמץ דגן גמור אנוש כרת, על עירובו ולא כלום, לא חייב שום דבר. אז ושמין אלי לרב מאיר דמר חמץ דגן גמור על ידי תערובת בלעב, וכל שכן חומץ נוקשה בעיני. זאת אומרת, רב נחמן שאומר שזה רב לזר, הוא סובר שחומץ נוקשה יותר חמור מחומץ על ידי תערובת. אז אם אדם, אם מצינו שרב לזר מחייב על חמץ דגן גמור על ידי תערובת, מחייב לב, כל שכן על נוקשה שהוא אוכל רק חמץ נקי, אפילו שזה לא ראוי לאכילה, אבל זה לא מעורב, כל שכן שעל זה יש לב. נמצא שיש לנו כאן מחלוקת רב יהודה אומר רב ורב נחמן. רב יהודה אומר רב אומר חומץ על ידי תערובת יותר חמור מחמץ נוקשה, ורב נחמן סובר להפך. רב נחמן מיתם אלו אמר כרב יהודה, אמר לך דיל מעט כאן לא קומר רמי רוסו מלו נוקשה בעיני שהוא יותר חמור, אבל חמץ דגן גמור על ידי תערובת שהוא פחות חמור אולי לא חייב. ורב יהודה מיתם אלו אמר כרב נחמן, אמר לך עד כאן לא קומר רב לזר רוסו מלו חמץ דגן גמור על ידי תערובת שהוא היותר חמור, אבל נוקשה בעיני אולי לא. לא יאמר תניה כבוסי דרב יהודו, שמה יותר חמור? חמץ על ידי תערובת. כל מחמצת לא תאכל. מה זה כל מחמצת? לרבות קוטח הבבלי ושיחור המודי וחומץ האדומי וזיתו ממיצר. מה זה ארבע דוגמאות האלה? שיש שם תערובת חמץ, אבל את שלושת הדוגמאות הנוספים שיש בהם משנה של חומץ נוקשה, הביתה פה לא הביאה. יכול יהיה אנוש כרת על תערובת, תמוד לומר כי כל אוכל חמץ ונחרטה. על חמץ דגן גמור אנוש כרת, ועל עירובו אין כרת, יש רק לב. בכל אופן, מה שמס לידע אמר על עירובו בלב רב לזרי? ואילו נוקשה בעיני את הדוגמאות של המילון של טבוחים, זומון של צבוים, קולן של סויפרים, זה הוא לא הביא, לא יקרא אומר, שמע מינו שהוא סובר, נוק של הרב לזר, לסלי. טוב, עכשיו הגמרא מבררת את עצם הדין. רבי אליעזר רובו בלאו מילולה. דכתיב, כל מחמצת לא תאכלו. אז מה המשמעות של מחמצת? כל דבר שהוא מעורב בחמץ. יחי כרת נעמי לחייב, דכתיב, כי כל אוכל מחמצת ונחרטה. אומרת הגמרא, ההוא זה לא מיותר, ניבוא אליי לקדטניה. כי כל אוכל חמץ, אם היה כתוב חמץ, אין לי אלא שנתחמץ מאליו, מחמד דבר אחר מיני. אולי דווקא דבר שהוא הוחמץ על ידי שמרים של קמח, או שהוא בעצמו תפח. אבל אם שמו שם שמרים סינתטיים, שמרים של יין, של ענבים, וזה יחמיץ את העיסה, מי אמר שזה גם נקרא חמץ? תלמוד לומר, כל אוכל מחמצת ונחרטה. טוב, אז מהפסוק הזה לומדים שיש כרת גם בחמץ, שהוחמץ מחמד דבר אחר. שואלת הגמרא, יחי, גם את הפסוק הראשון שלמדת ממנו רק לאו, גם כן תגיד, נמי לאחי הוא דעושה, ללמד לאו למחמצת שמחמד דבר אחר, אז זה לא מיותר ללמד אותך תערובת. אלא תימד הרב לזר, מכל, ויש כתוב, כל מחמצת לא תאכל. שואלת הגמרא, אותו נמי כתיב כל, גם בקורס כתוב, כל אוכל מחמצת. ההוא, הכל הזה מבואל לרבות את הנשים, שגם לנשים אסור לאכול, ואם הם אוכלים חמץ הם עוברים בקרת. כל אוכל מחמצת ונחרטה זה כולל נשים. שאתה אמרה נשים? למה צריך פסוק? מדרבי יהודה אמר רב נפקא, דאמר רב יהודה אמר רב, וכן תנא דבי רבי שמואל, אומר קרו איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם. כל החטאים התורה משווה איש לאישה, ישווה כתוב איש לאישה לכל עונשין שבתו יורו. אנחנו יודעים שכל דבר שהוא אסור בלב ובעונש, גם אישה אסורה, למה צריכים פסוק לרבות נשים? עונה גמרא, פה במיוחד בחמץ צריך פסוק, איץ צריך, למה?
שר כדעת תוכם, הנה הועיל וכתיב, לא תאכל עליו חמץ. איך כתוב בהמשך? שבעת ימים תאכל עליו מצות. אז התורה מצמידה את מצוות המצה ואת איסור החמץ. אז הייתי אומר, מצוות מצה, מה זה? מצוות עשה שהזמן גרמה. זה תלוי בזמן. אז נשים בדרך כלל פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. אז ככה, כל שישנו בקום מכל מצה, הוא ישנו בבעל תאכל חמץ. והננה שהייתי חושב, הועיל ולתנאו בקום מכל מצה, כיוון שהם לא חייבים לאכול מצה. למה? להביא אליהם מצוות עשה שהזמן גרמה, אז אם בבעל תאכל חמץ נמי לתנאו, גם לא יהיה להם איסור לאכול חמץ. קומש מלון, כל אוכל מחמצת ונחרטה, אפילו נשים. אז אחרי שלמדנו שלנשים אסור לאכול חמץ, התורה מרבה אותם מפורש בכל, אז אפשר כבר ללמוד הקש לצד ההפוך. ואשתו דיתרבו לו בבעל תאכל חמץ, אז כבר אפשר ללמוד יתרבו נמי לאכילת מצה כרבי אלעזר. למה רבי אלעזר? נשים חייבות באכילת מצה דבר תורה, שנאמר אותו פסוק שהבאנו כאן, לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצה. מי חייב לאכול מצה? כל שישנו בבעל תאכל חמץ, ישנו בבעל אכילת מצה. לאן הנשי? אותם נשים. נמי הועיל ויש נמי בעל תאכל חמץ. מי אמר? כי כתוב, כל אוכל מחמצת, כולל נשים, ישנם בקום בכל מצה. בקיצור, הקול הזה של הקרת בא לרבות נשים, אבל הקול של הלאו בא לרבות חמץ מעורב. שואלת הגמרא, ומה יחוז הזדהי כל ריבוי הנשים? ומפקת עירובו, ואתה אומר שמי שאוכל חמץ מעורב לא חייב קרת, אימא לריבוי עירובו. כמו שהקול של הלאו מרבה חמץ מעורב, כך תגיד שהקול של הקרת מדבר על לרבות חמץ מעורב. עכשיו, איך כתוב בפסוקים? בפסוק של הלאו כתוב, כל מחמצת לא תאכל. בפסוק של הקרת כתוב, כל אוכל מחמצת ונחרטה. כי כל אוכל מחמצת ונחרטה. אומרת הגמרא, מסתברא? קאי באוכלים מרבה אוכלים, קאי באוכלים מרבה נאכלים. הפסוק הראשון של אוכל, הוא דיבר כל אוכל מחמצת, כל מחמצת לא תאכלו. הוא דיבר על האוכל, על סוג האוכל. אז גם סוג אוכל של מחמצת גמורה, וגם סוג מחמצת שמעורב בחמץ, לא תאכלו. זה נקרא הפסוק שמדבר על האוכל מרבה אוכל. אבל הפסוק השני שמדבר על הזה שאוכל, כי כל אוכל מחמצת ונחרטה, אז מה אתה אומר, שזה בא לרבות עוד סוג של מישהו שאוכל, או שזה יבוא לרבות חומר נאכל? לתום מסתבר שזה בא לרבות סוג של מישהו שאוכל. אז זה הכוונה, קאי באוכלים מרבה נאכלים. הפסוק שמדבר על זה שאוכל, אתה רוצה להגיד שהוא מרבה חומר של חמץ מעורב? אז עוד פעם, מה הפשט בגמרא? מסתברא, קאי באוכלים, הפסוק שהרי מדבר על זה שאוכל, על הבן אדם שאוכל, כי כל אוכל מחמצת, מרבה אוכלים, מרבה נשים. אבל תגיד שקאי באוכלים מרבה אוכל מעורב, זאת אומרת מרבה נאכלים? טוב, מה סקיף לא רב נוס נבו ידי רב הונה? מה אתה אומר עכשיו כלל? וחולי חדקאי באנשים שאוכלים לא מרבה נאכלים? ועתניה, כי כל אוכל חלף. אז הפסוק הזה על מי מדבר? על האנשים שאוכלים. מן הבהמה אשר יקריב ונחרטה, אין לי אלא חלף תמימין שראוי לקרב. חלב בעלי מומין מיני, תלמוד לומר, מן הבהמה. חלב של חולין מיני, תלמוד לומר, כי כל אוכל חלב. ואוכל שהפסוק מדבר על האוכלים, על סוגי האנשים שאוכלים, וכל מרבה נאכלים. על הגמרא יש הבדל גדול, אוסום דלי כאוכלים, אין עוד אנשים שאוכלים שצריך לרבות אותם, אז זה מיותר מרבה נאכלים. אבל אוכל אצלנו בחמץ, דאי כן,
אוכלים, צריך לרבות את האנשים, לא שב יקלעו לאוכלים ומרבה נאכלים. אז מובן שרב לזר מעדיף לרבות נשים ולא לרבות חמץ מעורב לקורס. ורבון נונדלת לאו אירו, והם סוברים שאפילו לאו יש, שאפילו לאו אין למי שאוכל חמץ מעורב, כל לא דרשה. אלו נשים מנה להו, אם הם לא דורשים את הדרשה של כל בפסוק הראשון, כל מחמצת לא תאכלו, שגם לא ידרשו בפסוק השני, אז מאיפה הם יודעים שנשים אסורות בלאכול חמץ? עונה הגמרא, כל לא דרשה. כי כל, כשכתוב כי וגם כל, זה הם כן דורשים. רבי אליעזר, הם כל לרבות את הנשים, כי כל לרבות גם את עירובו לקורס. חיתם כי כל רבי אליעזר לא ידריש, אני אוכיח לך שהוא כן דורש, ואותניה. שאור בל תקטירו, פסוק הזה נאמר, כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה להשם, שאסור להקטיר שאור על המזבח. אין יהיה לה כולו, שכולו שאור. מקצתו מיני, מה הכוונה מקצתו? יש שתי אופנים איך לדרוש את הברייתא הזאת. פשט הפשוט, שלא כל המנחה היא חמץ, רק חצי ממנה. או שבחצי לבד יש כזית, או שהוא יצטרף ביחד עם המצה לכזית, או שבכלל לא צריך כזית. תלמוד לומר, כל עירובו מיני, אם הוא מעורב עם אחרים מיני, שגם את זה אסור להקטיר, תלמוד לומר, כי כל. לכאורה, מי זה המנדמה שדורש את הכל? מה שם אצלי דדור יש כל? רבי אליעזר. ובכל אופן, וכל דור יש גם את הכי כל. אז גם אצלנו שלמד שהכל בא לרבות נשים, וכי כל בא לרבות חמץ מעורב. קשיה. עד כאן דף ממגימל.